ימינך תתיר צרוע קבל עינה עמך סגבנו תארנו אנא בכוח גדולת ימינך תתיר שלוש! 2, 3! חבר'ה, יד באוויר, יד באוויר, גבוה, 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 2, 3! רגליים, אוקיי. איחוד חתן במצווה היקר שלנו, ישמח חתני בקל אמונה, יישא ברכה את אדוני, ישמח חתני בקל אמונה, יישא ברכה את אדוני. אנחנו רוצים לפתוח את היום שלנו. איפה אמא יקרה? אנחנו רוצים לפתוח את היום, אפשר להתחיל, נכון? אנחנו רוצים לפתוח את היום שלנו עם פתיחת שערי שמיים. אני רוצה בבקשה לשמוע את כל תקיעת השופר. בבקשה, שופרות!
חברים יקרים, אני רוצה לאחל לך את הבר מצווה היקר שלנו, תגידו אמן, אוקיי? אני רוצה לאחל לו חיים טובים, תגידו אמן! חיים מאושרים, מזומנים, חיוך על הפנים. רציתי שתדע
אושר! מזל טוב אושר! Everybody, מזל טוב אושר! מזל טוב אושר! תותח! הוא תותח! הוא תותח! הוא תותח! Everybody dance now! Everybody, hallelujah! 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 Everybody, welcome to Jerusalem. Welcome, welcome, welcome. מזל טוב לאושר. אני מאמין, אני מאמין. באמונה שלמה.
אנחנו עכשיו מחלקים לכל אחד ואחד מכם בלון, אוקיי? לא לפקוט אם לא קיבלת בלון, בסדר? אנחנו כל אחד יקבל בלון, ואנחנו כמובן לא מפריחים אותו, אלא ביחד נעשה פה הפרחת בלונים הכי יפה בירושלים, הכי יפה בכותל. אני רוצה ביחד. חברים יקרים, שאני אומר, אני רוצה דבר ראשון, לברך את חתן הבר מצווה היקר שלנו, שיהיה לו חיים טובים, שיהיה לו חיים מאושרים, אבל תמיד הצליח, ילך בדרך הישרה, שיהיה לו בריאות ארוכה עם היקרה. ואני רוצה לאחל את כל חיילי צבא ההגנה לישראל, העומדים על משמר ארצנו וערי אלוהינו, שהקדוש ברוך הוא ישמרם ויצילנו כל צרה וצוקה, כל נגע מחלה, וישלח ברכה במעשה ידיהם, כל החולים, הקדוש ברוך הוא ייתן להם רפואה שלמה. תגידו לי, עכשיו אני רוצה שכל אחד יביע משאלה קטנה לכבוד חתן הבר מצווה, יחשוב עליה טוב, נכניס את עמוק לתוך הבלון, אוקיי? ואנחנו נספור עכשיו כולם ביחד. אני רוצה לשמוע אתכם איתי. 13, 12, 11, 10, לא שומע, 8, 7, 6, 3, 2, 1. לצוות הצלמים שלנו שעושים את העבודה שלנו, מגיע למחיאות כפיים. אנחנו כמובן רוצה, אני חייב את זה עכשיו, אבל המון מחיאות כפיים להורים היקרים על כל ההשקעה שלהם. מגיע למחיאות כפיים. וכמובן אנחנו לא שוכחים את הגדול מכולם, בוא לפה. מחיאות כפיים לחתן הבר מצווה היקר שלנו.
אנחנו עכשיו סיימנו את התהלוכה השמחה ביותר בירושלים, נכון אמא? אז אנחנו ניפגש מיד פה אחריה בדיוק. גאולת ימינך תרצה קבל רינת עמך סגבנו תארנו גם ליקיר, אוקיי? אבי, שים את המיקרופון שישמע אותך. ברוכים הבאים לאחר כותלנו. מה זה אחר כותלנו? אחרי כותל, במילים מאוד פשוטות, שטח C במילים מקצועיות, אוקיי? אז אם אתם שואלים את עצמכם, אוקיי, סבבה לגמרי, הוא לקח אותנו לאיזה מקום, אוקיי, מה הולך לקרות פה? אז לפני שאני אספר לכם מה הולך להיות פה, אני רוצה לספר לכם על המקום שעכשיו אנחנו נמצאים. שימו לב, תרימו את הראש שלכם, תראו לתקרה, ותוכלו לראות שבמרכז התקרה, תראו את הצלב הזה? רואים צלב כזה? רואים מרכז התקרה, אוקיי, וגם שמה, וגם פה, וגם פה, בכל המקומות יש כמין צלב. באמצע יש כמין איקס כזה, כאילו צלב. לפני 8 שנים, הרב שלי בישיבה, למדתי בישיבה בשכונת הר-נוף, הרב שלי בישיבה אמר לי, אבי, תקשיב לי טוב, פתחנו סניף בכותל של הישיבה, זה מקום חדש שנפתח בתוך הרובע המוסלמי, אנחנו צריכים שיש שם מניין שזה רובע המוסלמי, אנחנו צריכים שיש שם מניין קבוע, כל בוקר, אנחנו רוצים שאתה תהיה אחראי שם, לך, אנחנו נשלח לך 10 בחורים, לך, תפתח שם הסניף של הישיבה, תדאג לכם שם למקום ראשון, לאוכל, להכל, לכו תהיו שם. אמרתי לו, אוקיי, בסדר גמור. אני זוכר את היום הזה, באתי לישיבה, אוקיי? בעצם הסניף החדש של הישיבה, מקום שקוראים לו אוהל יצחק, בית כנסת שנקרא אוהל יצחק. בפי כל המדריכים קוראים לו אוכל יצחק. למה? כי תמיד יש שם האוכל, זה לא אוכל יצחק. אז מה שקורה זה, אני מגיע לאוהל יצחק, אני קורא את המפתחות של בית הכנסת, ולהחזיר שהכל יהיה מסודר. ביום אחד פונה אליי הארכיאולוג הראשי של הקרן למורשת יהודית. בחור בשם אבי סלומון, שם מוכר פה באזור, כולם מכירים אותו. אבי סלומון אומר לי, אבי, היות ואתה אחראי פה לבית הכנסת, והיות אתה נראה לי בחור חביב, אני רוצה להכיר לך קצת מה קורה מתחת לבית הכנסת. מה קורה מתחת לבית הכנסת? אמרתי לו, מה קורה מתחת לבית הכנסת? הוא אומר לי, בוא איתי, הסכת ושמע. יום אחד, זה קורה לי, הוא מכניס אותי לפה, אתה רואים פה תמיד מקום חברור כאלו בצבע חום, פה ראש. הוא דרך לי את המקום הזה, בכלל זה היה פתוח לגמרי, והיה מין כזה ירידה כזאת, אני נכנס פנימה ובום, חוטף מכה בראש, זה היה הרבה יותר נמוך, חוטף מכה בראש, ואז כזה אני מגיע ואני רואה את הצלב הזה, אתה רואה את הצלב הזה, אנחנו משערים, אגב נכנסנו משהו כמו אולי 2 מטר, 3 מטר, הכל פה היה עפר, הוא עושה עד למעלה, העומק פה הרבה יותר גבוה, אבל עצרו את זה בשביל שלב, במקום פה בעצם הוא אומר לי, אבי, אתה רואה את החדר הזה? זה כדי חדר בתקופה צלבנית, אתה רואה את זה בפסקי הצלב. ואז, באמת מה שקורה זה במשך כל 8 שנים האלה, כל כמה חודשים, הוא מוריד אותי לחדר ואומר לי, אבי, הנה התקדם מאוד, והנה עוד חדר, יש לנו מלא חדרים שגילו אותם, דבר ראשון את החלק הזה, ולאט אתם חופרים ומגלים, ונכנסים לעומק, תסתכלו את העומק, אוקיי? ומבינים שהם גילו את אחד המקומות אחד התגליות הארכיאולוגיות הכי חשובות שהתגלו אולי ב-30-40 שנה האחרונות, חוץ ממנהרות הכותל, זה אחד התגליות הכי חשובות, הגודל של החטא והעוצמה והקרבה שלו לכותל המערבי בתוך הרובע המוסלמי, הבינו את זה, השקיעו פה המון כסף והצליחו להגיע למצב, אני לא אספר לכם פה
כל כך הרבה סיפורים בתהליך של הגילוי של המקום, אבל הם לא ויתרו. וכל יום ויום חפרו עוד, והוציאו עוד אפר, ובשביל להוציא את האפר הם אין כמה משאיות שעומדות בחוץ, שיכולות לעבור פה בתוך הסמטאות. צריך להביא מין טרקטורים כאלו קטנים, והכל עם דליים ועם חוטים, ולהוציא עוד דלי ועוד דלי, ושוב על לחפור כמה דליים, כמה עובדים צריך בשביל להוציא את זה. 8 שנים, 10 שנים, אני גיליתי את זה בשלב יותר מאוחר. 10 שנים של עבודה, יומיומית, סיזיפית קשה, אבל בסוף, מה? החדר. ואתם שואלים את עצמכם, אוקיי, חדר מתקופה הצלבנית? אז זה לא חדר מתקופה הצלבנית, זה מתקופה הטורקית, אוקיי, לפני 500 שנה סך הכל החדר הזה. הוא נבנה על עתיקות, יש מתחת עוד חדרים, ואתם שואלים את עצמכם, בשביל מה זה הבאת אותנו לפה? אנחנו בבר מצווה. אז מה זה הצלב הזה בכלל? הצלב הזה, דבר ראשון, זה אבן הרשע. אבן הרשע זה אבן הראשית, שעליה מניחים את כל האבנים. ולא התכוונו בכלל לעשות פה צלב, סך הכל רצו לעשות פה חדר מיוחד. ומה זה החדר הזה? החדר הזה נועד בשביל הסוסים. הסוסים, כל אחד שהיה מגיע פה לחמם טורקי, היה מגיע לפה טרנספורט. אנחנו פה תפורים בקירות, שחורים כאלה בקצוות, ויש לי בורים פה, היו קושרים את הסוס, אוקיי? קושרים את הסוס, ונועד את הסוס כזה, אוקיי? הולך עם המגבת על הכתף, הולך פה אחרי חודש שלהם שהוא לא יתקלח בטורקי, זה המפריע, הולך להתקלח פה בחמם טורקי, יוצא נקי כמו שצריך. החדר הזה נועד ביום בשביל לקדש אותו. אנחנו רוצים היום לקדש את החדר הזה. והצורה המרכזית והטובה ביותר בשביל לקדש את החדר הזה. דבר שראיתם לך מסר. בחיים יש דברים שצריך לחפור אותם גם 10 שנים בשביל להשיג אותם. 10 שנים, יום, כל יום קצת, כל יום עוד 3 דליים, כל יום עוד 10 דליים. אבל בסוף מגיעים לחדר ענק. מגיעים, פתחו לי פתח כחודו של מחל, ואני אפתח לכם חדר כחודו של עולם. קצת, לאט, כל יום קצת. כשאתה מתחיל משהו, אל תחשוב פה למחרת שתוכל להשיג אותו. לאט, תדחפור ודחפור. יגעת או מצאת? תאמין. לא יגעת ולא מצאת, גם תאמין, אתה לא תמצא. אין כדי דבר למצוא משהו בצורה מהירה. וזו העוצמה שלנו, בר מצווה. בר מצווה זה התחלה של משהו, שזה הלכנו והחלטנו שאנחנו עושים לכאן סדנה שאתם ביחד איתנו תשתתפו בסדנה הזאת. מה זה הסדנה הזאת? סדנה שנקראת סדנה סתם. מה זה סתם? מה זה סתם? סתם. זה ראשי תיבות של סמך. מה זה סמך? ספר תורה. מה זה תף? ומה זה בן? מזוזה. אוקיי, ספר תורה, תפקידים ומזוזות. אז פה הבאנו לך ספר תורה, עתיק יומין, בין יותר מ-150, 160, אפילו 170 שנה. אני אישית גם, אחד מהדברים שקיבלתי פה, זה ספר תורה הזה לפני 8 שנים, הביאו לי בישיבה, הביאו לי את הספר תורה הזה, ומתי שהביאו לי את הספר תורה הזה, שנתנו לי את הספר תורה, נתנו לי אותו ביד, אוקיי? ואמרו לי, אבי, זה לא ספר תורה כשר, ספר תורה פסול, אבל שימו לב איך הוא כתוב, באיזה צבע הקלף שלו. הקלף שלו הוא בצבע חום, תיגע בו, אתה תוכל להרגיש ממש משי כזה, רגע? מרגיש ממש, כי זה חלק מאוד פנימי של האור. יש 3 חלקים, הנה, יש פה ספר סתם, שהוא בטח מספר, אתה ספר סתם? בטח אתה יכול לספר לנו שאתה כותב על קלף לבן, שהוא חלק מאוד, וקל לכתוב עליו, יש פעמים שהוא קצת יותר קשה, צריך לבחור את הקלף. אתה הולך למקום שבוחרים את האורות ובוחר לך את הקלף שהכי נוח לכתוב עליו. וכמה שיותר הולך לכתוב עליו, ככה גם המחיר שלו יותר יקר. אז פה זה ממש בלתי נסבל לכתוב על זה. זה ממש קשה כזה, הוא אפילו האור הוא ממש נמתח עליו. וזה דוכסוסטוס, זה החלק הפנימי של האור. יש 3 חלקים, יש גביל, יש דוכסוסטוס, גביל וקלף ואור בעצם. זה 3 החלקים וזה החלק הפנימי. ואני רוצה שתבואו לפה בבקשה ככה לבר מצווה היקר שלנו. בואו אליי. ואני רוצה, מה זה יבדיל? והתחנן אל אדוני בעת ההיא לאמור. ואני רוצה שתקרא את השורה הזאת. אוקיי, קח את זה. אני רוצה שתקרא בקול רם את השורה הזאת, שכולם יוכלו לשמוע, מפה עד לפה. אוקיי, קול רם. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, אתה יכול לשבת? שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. בתוך הספר תורה יש פסוק, כתוב בו שמע ישראל. אדוני אלוהינו, אדוני אחד, פשוט וקל מאוד. כל אחד ואחד מכיר את הפסוק הזה. זה פסוק שמלווה אותנו בכל החיים שלנו. כל מקום שאנחנו הולכים, לפעמים אומרים שמע ישראל, וואי, בגלל השני תוך שמע ישראל. איך הערבים אומרים? שמגיעים בארצות ערב, שמע רע. שמע רע, נכון? איך הוא שמגיעים בארצות אשכנז? שמע ישראל. אוקיי, כל אחד אומר שמע ישראל שלו, אבל כולם אומרים שמע ישראל, נכון? שמע לעלקו, כמו הפסוק האלה, אוקיי? אז זה שמע ישראל.
ואם אנחנו נמשיך הלאה נוכל לראות שיש לנו פה, מה זה? מזוזה, אתה רואה פה עושר? זה מזוזה. עושר, אם תוכל להסתכל, תוכל להסתכל, כתוב על המזוזה, שדאי, נכון? מה זה שדאי? שומר דלתות ישראל. כתוב פה, שומר דלתות ישראל, זה מזוזה מאוד מיוחדת. זה לא סתם מזוזה, אוקיי, לא סתם ללכת סתם מזוזה. זה מזוזה שיותר מ-20 שנה הייתה בפתח של הכותל המערבי, וכמה אנשים, לפני שיצאו מהכותל, ביציאה, השקו את המזוזה הזאת, קבלו תפילותיי ברצון, ורוצים תחשבו לכם כמה כמות של חיידקים יש פה, כמה אנשים יודעים, אבל זה מזוזה מיוחדת, מזוזה שהייתה בפתח של הכותל המערבי, ואם נפתח את המזוזה נוכל לראות שבתוך המזוזה מסתתר קלף. רואה את הקלף הזה? זה נמצא בתוך המזוזה, הקלף הזה, זה מגילת קלף, תוכל לראות שכבר זה קלף הרבה יותר איכותי, הרבה יותר לבן, הרבה יותר חלק, הרבה יותר קל לכתוב עליו, נכון? ואם תוכל לראות מה כתוב בתוך, מה כתוב פה בפנים, תוכל להקריא לנו מה כתוב פה בפנים, בקול רם, את השורה הראשונה. כל השורה הראשונה? עד ד'. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני. ושוב פעם שמע ישראל. אתם יודעים ששמע ישראל, הפסוק שמע ישראל זה פסוק שאפילו מגלה אותם בתור יהודים. בסיום השואה היו קבוצה של אנשים שהיו קוראים להם ציידים, ציידי הילדים. התפקיד שלהם היה ללכת לצוד את אותם ילדים שההורים שלהם נספו השואה, ולפני שהם ידעו שהם הולכים למות, הם לקחו את הילדים שלהם ושמו אותם בתוך מנזרים. המנזרים קיבלו אותם, רצו לקבל את הילדים האלה. ובסיום השואה אותם ציידים היו הולכים למנזרים, ומחפשים את הילדים היהודים, התינוקות האלו. אבל מה התינוקות מבינים? מה, אני יודע אם אני יהודי או לא? איך אני יודע? אז הלכו וביקשו להם, היו אומרים לידם, שמע ישראל, אדוני, אלוהינו, אדוני. אין ילד שלא יודע להגיד את זה בבקשה. אין אחד, אתה יהודי בוא לפה. מיד מבררים מאיפה הוא הגיע, ובגלל ככה גילו עשרות, אם לא מאות, לא אלפי ילדים, ככה גילו אותם על ידי הפסוק, שמע ישראל, אדוני, אלוהינו, אדוני אחד. ועכשיו אנחנו נמשיך הלאה. היום, עושר שלנו הולך להניח תפילין. אולי זה לא פעם ראשונה עושר, אבל אתה הולך פעם ראשונה בכותל, זה ודאי פעם ראשונה בכותל, נכון? אז בכותל המערבי פעם ראשונה שהוא הולך להניח תפילין, והתפילין שהיום עושר הולך להניח, ככה הם התחילו בהתחלה. וככה התפילין בהתחלה הגיעו לבן אדם, לזה שעושה את האור, איך קוראים לזה שעושה את האור? יש לו שם, נכון? בגמרא כתוב את השם של הבורסקאי, נכון, הבורסקאי מגיע לבורסקאי, הבורסקאי מקבל את החתיכות של האור, אחרי שכולם אכלו אותם בליל שבת ונראים מהבשר הטעים, אוקיי? אז הבורסקאי מקבל את האור, ואת האור הזה הוא אור עבה, הוא אור לא מעובד, הוא לא קשה, הוא כלום, הוא לא שווה כלום. וככה הבורסקאי עובד עליו, ולאט לאט נותן לו שפשופים, ושם אותו בתוך חומצות חזקות, במשך חודשים שלמים, עד שהוא מגיע למצב שיכול אפילו קצת להוזיל את האור, והוא מקבל צורה. אתם רואים את זה? ובתוך זה, בתוך הצורה הזאת, אחרי זה שזה כבר ממש, נהיה ממש רך, אוקיי? נוכל לראות שאפשר אפילו לראות שיש בפנים תא. אתה רואה את התא הזה? אתה רואים את התא? יש בפנים תא כזה קטן, אוקיי? מה מחביאים בתוך התא הזה? זה עשוי מאור. אז בתוך התא הזה מחביאים 4 פרשיות. אני רוצה להראות לכם איך אפשר להכניס את התפילין. רואים? זה הקלף של התפילין. בעצם מגלגלים אותו. שימו לב, אתה רואה איך אני עושה את זה? מגלגל ככה, וגם התפילין שלך, לקחו, מגלגלים את זה בפנים, אתה רואה איך זה בפנים? דוחפים את זה בפנים, סוגרים, לוקחים את האור, את הגביל, אוקיי? חתיכות של אור, את הזנב, סליחה? את הגידים, ואיתם בעצם חושש פה חתיכות אפילו של גיד, וככה עושים את התהליך של זה. ואם אתם שואלים את עצמכם, אוקיי, אז אבי, אבל מה יש בפנים? איזה פרשיות כתוב בפנים? אז בואו נראה לכם. בואו אתם תראו איתי ביחד, שבפנים יש 4 פרשיות. אתה רואה את 4 פרשיות האלו? קדש לי כל בכור, זה מתחיל עם פרשייה ראשונה של וידבר השם משה קדש לי כל בכור, פרשייה שנייה, והיה כי אביך השם אל הארץ, שמע ישראל, והיה אל שמוע, 4 פרשיות. אז מה הפרשייה השלישית כמו שאתה רואה? שמע ישראל, נכון? שמע ישראל, עוד פעם. אנחנו רואים שאנחנו הולכים לבית הכנסת, גם הספר תורה כתוב שמע ישראל. כשאנחנו יוצאים מהבית, על הנושא כתוב שמע ישראל. כשאנחנו עוטפים את עצמנו בתפילין, עוטפים שמע ישראל. שוב פעם, שמע ישראל. גם בתפילין של יד וגם בתפילין של ראש, כתוב שמע ישראל. אז מה זה? בתפילין של יד זה כתוב על קלף אחד ארוך, אוקיי? ואז מגלגלים ושמים את זה בתוך המגילת קלף הזאת, שמים את זה בתוך התפילין.
בתפילין של ראש, אם תסתכלו טוב טוב טוב, תוכלו לראות שיש 4 תאים. אתה רואה פה 1, 2, 3, 4 תאים. אתם רואים? 4 תאים. אותם 4 פרשיות שכתובות בתפילין של ראש, בתפילין של יד, כתובות גם בתפילין של ראש. ופה זה מחולק ל4 תאים. ולמה? אבל למה זה מחולק פה ל4 תאים? יש כל כך הרבה הסברים, כל כך הרבה שיטות, אבל ההסבר הכי שאני התחברתי אליו, אולי גם אתם תתחברו אליו, תפילין של יד זה כנגד הלב. הלב הוא צריך לב אחד. לב שהוא מלא, אני רוצה את זה, ורוצה את זה, ורוצה את זה, זה לא טוב. לב הוא צריך לאהוב אישה אחת. צריך לאהוב משהו. לב הוא טוב שהוא אחד. לב אחד לאבינו שבשמיים, וזה הוא גוש אחד כתוב לקלפים. תפילין של ראש זה כנגד המוח. המוח זה כמה שיותר לחשוב, כמה שיותר תרחיב את האופקים שלך, כמה שיותר תהיה בן אדם חכם ותרחיב את האופקים, ככה ייטב לך, ככה אתה תהיה בן אדם יותר טוב. יש סיבה שתפילין של ראש זה מחולק כנגד 4 תאים מרכזיים שבמוח, בשביל זה זה מחולק ל4 תאים. אבל כל מה שאנשים הסבירו לכם על התפילין זה הסברים יפים שמחברים אותנו. באמת באמת, תפילין אין לנו מושג איך התפילין זה נראות, זה היה המסורת. אנשים הגיעו מאשכנז, הגיעו מספרד, הגיעו ממרוקו, הגיעו מתוניס, הגיעו מכל מקום בעולם, הגיעו מרוסיה, וכולם אותם תפילין. כי תפילין קיבלנו אותה במסורת 300 שנה, ממשה רבנו עד היום זה עובר מדור לדור, כל ילד שמגיע לגיל מצוות, אבא שלו הולך, לא רק לך, גם לאבא שלך קנו תפילין, לא רק לאבא שלך, אתה סבא. שכולנו מכירים אותו, הוא סיפר לי שהוא אין יום אחד שהוא לא הניח תפילין. הוא סיפר לי זה כמה פעמים, אותו אמרתי לעצמי בתוך הראש, איפה התפיל את התפילין? הרי תפילין זה גדול, ואף פעם לא ידעתי שיש תפילין, ידעתי שיש תפילין קטנות, אבל אף פעם לא ראיתי עד כדי כך כאלה קטנות. והתפילין הללו, הוא אמר לי שבשואה הוא לא היה לו רצועות בכלל, הוא רק אחרי השואה שם את הרצועות האלו, ובשואה עצמה הם פשוט, היה לו רק את הבתים של התפילין ככה, הוא שם אותם איפה שאמרו להיות החגורה, פשוט עשה פה טק קטן כזה, והוא פה שם אחד, ועוד פה שם עוד תפילין, ופה זה היה מונח לו, כל הזמן התפילין שלו בפנים, הבגד שלו. הגודל הזה זה אף אחד לא שם לב, כי זה היה ככה מוסתר כזה בצורה כזאת, ומה שהוא עשה עם התפילין הללו, הוא כל יום היה מוציא אותם בבוקר מוקדם, הוא היה פשוט שם את התפילין של יד, תופס אותו ככה על היד, תפילין של עוד, שמע ישראל, אדוני אחד, נותן את זה לחבר שלו, שהיה אומר לי ככה, זה היה מסתובב בזה, ובסוף היום איכשהו זה היה חזר אליו. ודעו, זה התפילין שלו. וככה התפילין האלו, תחשבו מה זה, זה מסירות נפש, יהודי, אין לו אוכל לאכול, אין לו כולו זה, אבל מה הוא חושב על התפילין שלו? איך אני יכול להניח את התפילין? כשאני אספר את הסיפור הזה, אני באמת מתרגש, כי זה לחשוב לעצמנו איזה מסירות נפש יש לאנשים, ואנחנו עצמנו יש לנו תפילין, מודרות, יפות כל כך, ואנחנו בכלל לא מניחים אותם. אז מה שאני רוצה להעביר לך מסר, אח שלי הגיבור, אתה אח שלנו, ואח יודע שלהניח תפילין זה לוקח בדיוק דקה. אוקיי, אז יהי רצון שתספיק כל יום להניח תפילין. אוקיי? לא נשים אותה בארון, אלא כל יום נשים אותה על הגוף שלך. ופה אני רוצה לעבור איתך לשלבות. דוד המלך עומד בשערי ירושלים, ואומר, שימו לב מה הוא אומר, יש לי פה את הקלף הזה שכתוב, שיר המעלות לדוד. שמחתי ואומרים לי, בית אדוני, לא יודעת את הקלף הזה? כתוב יפה, שסופר סתם כתב, בסדר? שמחתי ואומרים, בית, עומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים. דוד המלך לא בנה את ירושלים, הוא בנה רק את העיר התחתית. אלא מי בנה את ירושלים, איך קראו לו? בנו, שלמה המלך, למה שלמה? ושלמה המלך הוא בונה, אז איך דוד המלך כותב כאלו דברים שהוא לא בנה את בית המקדש? ואגב, זה כל מה שהיה בבית המקדש. שמחתי ואומרים לי בית אדוני המלך, עומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים. ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו, הוא מדבר על ירושלים, על כל מה שהיה בירושלים. כי שם ישבו כיסאות למשפט, כיסאות לבית דוד. שאלו, שלום ירושלים, יהי שלום בחילך שלווה מארמנותייך, למען החי ולעי, אתה ברנה שלווה
למען בית אדוני אלוהינו, אבקשה טוב לך. דוד המלך לא אומר אבקשה טוב לכם, למען אחי ורעי, אבקשה טוב לך ולך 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 ולכל אחד ואחד שיהיה לו טוב בצורה אישית, בצורה עניינית, לא אבקשה טוב לכם, אני. טוב לך לכל אחד ואחד. מה אנחנו יכולים לאחל לך, אושר היקר? אבקשה טוב לך. אנחנו רוצים לאחל לשאלה רק טוב, נכון? אז טוב לך, הוא יכתוב בעצמו. הבאנו לו פה את הכסת ואת הדיור ואת הקולמוס, אוקיי? ועכשיו, חתן אמר מצווה שלנו אושר, הוא פעם ראשונה בחייו התנסה בכתיבת האותיות של הדבר הזה. אנחנו נלמד אותו שנייה אחת, אוקיי? לכתוב, אתה מוכן? כן? זה לא מסובך, אתה רואה? זה לא מסובך, אתה כתוב לך, ואתם תראו בסוף שהוא יהיה מקצוען, הוא יודע איך עושים את זה. אתה רואה, תסתכל, אני אעשה לך את האות הראשונה, אתה רואה? את כל האות, אתה רואה מה אני עושה, איך אני ממלא, אתה רואה איך אני מחזיק את זה? אתה יודע להחזיק כמו עיפרון כזה? אתה רואה איך אני ממלא את זה יפה? ובסוף מה יצא לי פה? רואה אם אני אמלא את זה יפה, יצא לי יפה, כך, כתוב יפה. וכמובן שאנחנו אחרי שהוא ימלא את זה, את הפרק בתהילים הזה, אין לי ספק שזה מעניין את כולם, אנחנו גם נמסגר לו במסגרת מזהב, ופה אני רוצה להגיש את זה אמא היקרה. אתם יודעים, תוך כדי שהוא עושה, בוא נשאיר לו איזה שיר סימן טוב, מה זה טוב? משה, תראה את הפנים ביחד עם זה, חוטף, איך אתה חוטף תרים את הפנים? עיניים אליי יושב, עיניים אליי, אין פה הרבה דיוק. ואין לנו לכל ישראל, יהלה לנו לכל ישראל, אמן. עליו שרית, עליו שמדי בחשבתי. עמדי עליו. חיוך. דוד מלך, משהו שלו. יצחק, דוד מלך ישראל, בזהירות, לא יהפוך את זה. חיוך דוד, חיוך דוד, עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו, עם ישראל, עם ישראל, אני רוצה להראות לכם את הסופר סתם, מספר אחד בכל מזרח התיכון, פעם, נתנו אותו, כתוב לה, כתב לה, אוקיי? אני רוצה לשאול אתכם הדברים, אני רוצה לשאול שאלה, אותנו הדברים, מה זה טוב לה? מה זה טוב לך? מה זה? מה יכול להיות הכי טוב לגבר בעולם? שיש לו אישה, זה הכי טוב, אם יש לו אישה טובה, זה הכי טוב בעולם, אין יותר טוב לזה. מצאת מה אישה, מצא טוב, לא מצא, לא טוב, אוקיי, לא נכון, אוקיי, כתוב בגמרא מצא, מוצא או מצא, נכון? כתוב מסכת ברכות, מה זה מצא? גבר שלא מוצא אישה, לא טוב את האישה, האישה היא משלימה אותו, אז אנחנו יודעים מה זה טוב לך, טוב לך זה האישה, אז אנחנו בעזרת השם אמא יקרה, את תשמרי את המסגרת הזאת, או מתי אנחנו שזה יתייבש, אנחנו נמסגר את זה, ובחתונה של אושר, אנחנו נסגור את המעגל הזה, נגיד לו, הנה, טוב לך, אתה זוכר שכתבת את זה בכותל? אז הנה, עכשיו אנחנו משלימים לך את זה. והוא ישים את זה בבית שלו, בבקשה, טוב לך, אנחנו מבקשים טוב לך, שיהיה לך קלה טובה. אמן. אני רוצה להזמין אליי את הסבא ואת הסבתא, בבקשה. הסבא והסבתא, אנחנו נעמוד לשבת. אנחנו יודעים, בוא תעמוד פה. אנחנו יודעים שסבא וסבתא הלכו וקנו לאושר, אני לא יודע ככה נקרא לזה, הם קנו לו את הטלית. אני עסוק, לא יכול לדבר. אחרי שהוא ידע מה זה טלית, מה זה תפילין,
אנחנו רוצים שהם יעניקו לו גם את הטלית העתידית. אנחנו רוצים סבא, לא צריך לפתוח את זה, לא צריך לפתוח, אבל סבא, תפתחי. אוקיי, סבא, בבקשה, יעניקו את התפילין דבר ראשון. יעניקו את התפילין, תברך אותו מרחק בברכת הכהנים. אתה כהן, נכון? אמן. חזק וברוך סבא היקר, כל הכבוד לך, סבתא, אנחנו יודעים שטלית זה חיבוק ואהבה, וסבתא היא הכי מחבקת בעולם, אז תחבקי אותו עם הטלית הזאת, המיוחדת, שתמיד יהיה עטוף באהבה. אני רוצה גם להזמין את הסבא והסבתא השניים, גם אתם מוזמנים לדבר פה בבקשה. תראו אותה, תשימו אותה ככה בגבוה. בוא נמרח לו את השערות. רגע, עוד אחת. חיוך. עוד אחת. אושר, תיישר את התפילין. אליי חיוך. אליי אושר, לפה. סבא לפה. עיניים, עוד אחת. אושר, תחייך. אני רוצה שבדיוק תעמדו ככה שתיכם. סבתא הכינה את ההפתעה הקטנה, שהיא מתנה לנכד שלה. הסבתא, תגיד את זה כמה מילים. אני מאחלת לנכד שלי, הבכור, בריאות, אושר, כמו שאושר הוא הביא לנו למשפחה, נחת, תצליח בלימודים, אוהבים אותך מאוד, והשמיים הוא בגבול, ושאלוהים יאיר לך את הפנים כל הזמן, ולאן שתלך יהיה לך רק אור ושמחה וכל האור שבעולם. כל טוב. זכות המקום הקדוש הזה. אמן. אמן. יש לי פה שי קטן גם הבאתי. הנה, הופה! חברים, תראו את השרשרת מוזעה. חברים, אנחנו נוכל לראות שזה שרשרת עם מגן דוד, אוקיי? תגן עליו כל הזמן. כתוב בפנים שמע ישראל, אתם לא יודעים את זה, אבל מי שתקרא יודע את האותיות של מגן דוד, יש פה את כל האותיות, אז גם שמע ישראל כתוב בפנים. יש שאלה. מגן עם ישראל. יש דבר יותר מסורתי, יותר מדהים מזה. אין בעולם יותר מסורתי, ואין דבר יותר מדהים מזה. סבא, אני רוצה שסבא ישים את ידו על ראש בנו, על ראש נכדו. אנחנו רוצים לברך אותו בברכת הכהנים. זה השם שלו, זה השם אברהם. חברים יקרים, אנחנו יודעים שאברהם אבינו הוא אברהם היהודי, וכתב המוצא אברהם, ולסבא שלו קוראים אברהם, בעצם הסבא הוא נקרא עם אושר אברהם, והשם המקורי שלו. אושר אברהם, נכון. וייתן לך האלוהים מתחת לשמיים ומשמני הארץ ורוב דגן ותירוש יברכך אדוני וישמרך יאר אדוני פניו אליך ויחונך ישם אדוני פניו אליך וישם לך שלום שלום. אנחנו סיימנו פה את טקס כתיבת הסתם. אנחנו עכשיו יוצאים לרחבה של הכותל, כולנו ניפגש בכניסה למנהרות הכותל ושם ניכנס כולם לכניסה המערבית. תודה רבה לכם. אושר, אתה רוצה להניח תפילין? עוד שיצא את הסוגיה יותר הרבה. חברים יקרים, יש לנו פה גם זכות מיוחדת. מי כאן הולך לתפילין את הזה? סבא. הוא מניח עכשיו גם את התפילין? מניח תפילין בלבד, שמע ישראל ואותה ספר תורה. בסדר? בלי
קודם כל להתעטף בציצית, קודם כל להתעטף או להתעטף? להתעלף. חברים יקרים, די, בוא. ועכשיו אושר מתעטף לראשונה בחייו. הנה פה זה קורה בכותל המערבי. אגב, בירכת עליה כבר שהחיינו? כן? עכשיו אנחנו נעשה את ברכת שהחיינו. אבא! ככה בקול, פוס. רוצה לשמוע אותך אומר בקול רם שנייה אחת. ברוך אתה. לא שרשום לי פה, כאילו? כן, ברוך אתה. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו מצוותיו וציוונו להתעטף בציצית. אמן. עכשיו קודם כל מתעטף. שנייה עם הסוכריות. מתעטף. פה? הנה ככה. תן לי שיקה לציצית, יפה מאוד. ועכשיו אושר שלנו יתעטף, לא יתעלף, אלא יתעטף. אוקיי, יש כאלה שמתעלפים מרוב התרגשות. אז הוא יתעטף. פעם ראשונה בחייו, והנה כל הזמן נסתכל למצלמה. כמובן את הסוכריות אנחנו נזרוק, אבל נזרוק את זה בספר תורה, בסדר? רגע, זה שמאל. ויש לנו פה את התפילין של יד, תפילין של יד זה כנגד הלב. אנחנו גם נברך קודם כל את ברכת שהחיינו על הציצית, ועל כל ההתחדשות החדשה. אבא. כן. ברוך אתה ה'. מה לקרוא? תחזור אחריי, ברוך אתה ה'. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם. אלוהינו מלך העולם, שהחיינו. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. לא חזק, נשמה שלי. אושר אליי, אושר. לא, איי. איזה אתה כותב? ימין. כותב ביד ימין. חברים יקרים, נוכל לראות שלאושר יש יד מברזל, אוקיי? איפה דוד שלו? איפה דוד הזה? מאיר. אתה גאה בזה או לא גאה בזה, אה? מה אתה אומר? גאה בזה, מאיר גאה בזה. אוקיי. הנה, ועכשיו כמובן, שחתן הבר מצווה היקר שלנו, מניח את התפילין, תפילין של יד. עכשיו רוצה לשמוע את הברכה בקול רם. ברוך אתה. ברוך אתה ה'. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם. אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו. אשר קידשנו מצוותיו וציוונו להניח תפילין. אמן. יברכך השם מציון. יברכך השם מציון כל ימי חיי. איי אורי בנים. תשמרו את הסוכריות. שלום על ישראל. כדאי לכם לשמור. זה לא הרבה, זה קצת. שלום על ישראל. חבר'ה, עם הסוכריות כל הזמן, אני אגיד לכם משהו, זה יפה סוכריות, אבל מתי שמוצאים את הספר תורה ומביאים אותו לפה, אז אנחנו עכשיו לא נזרוק עכשיו, שנשמור פה על הריכוז המלא של חתן הבר מצווה. בתפילי של ראש אני רוצה להזמין את אבי החתן, בבקשה, לשים את תפילי של ראש על ראשו של בנו. רגע, בוא לפה, שנראה את הפנים. מבט, אבא, מבט. אושר. ועכשיו אנחנו אחרי שאנחנו תפילין של יד, שזה כנגד הראש, תפילין של ראש שזה כנגד המוח. עכשיו אנחנו עוברים לחלק שבו אנחנו מניחים תפילין של האצבעות, שזה כנגד המעשים. לב טוב, יש לך. מחשבות טובות, יש לך. אבל מה עם מעשים, אדוני? לא זה רק מחשבות טובות ולב טוב. מה עם המעשים? את המעשים עושים בידיים. יהי רצון שכל מעשיך יהיו טובים, ותמיד תצליח ותרוויח. ועכשיו תחזור אחריי, וארסתיך לי לעולם. ומה? וארסתיך לי לעולם. וארסתיך לי לעולם. וארסתיך לי בצדק ובמשפט. וארסתיך לי בצדק ובמשפט. בחסד וברחמים. וחסד וברחמים. וארסתיך לי באמונה. וארסתיך לי באמונה. וידעת את אדוני. וידעת את אדוני. חזק, 3 פסוקים האלו שעכשיו אמרת, אתה בעצם מתארס, אוקיי? לא עם מישהי, עם הקדוש ברוך הוא. היום אתה לוקח על עצמך את המצוות, ואתה עכשיו פעם ראשונה מניח תפילין פה בירושלים בכותל המערבי, וזה נקרא להתארס. להתארס זה לא להתחתן, אתה יודע, מתרגלים מהר, אוקיי, נכון? אבל להתארס כל הזמן מתרגשים, כל הזמן יש את ההתחדשות, כל הזמן. אני רוצה שאמא תוכל לראות, אמא יקרה, הנה הבן שלך, עם טלית ותפילין, כמו יהודי אמיתי, יהודי גאה. צדיק.
כמו ויהודי. כמו שצריך. והנה עכשיו, הגענו לפה לכותל המערבי. ואין לי ספק, חברים יקרים, שכל מי שנמצא איתנו פה בכותל, הנה הכותל שלנו, אין לי ספק שכל מי שנמצא פה איתנו מתרגש. אוקיי, כולם שמחים, מאושרים. 2000 שנות גלות לא עוברים ברגל, 2000 שנה חכנו, והנה, אנחנו זוכים לעשות פה בר מצווה. לא סתם להגיע, אלא לעשות פה בר מצווה לאושר, שהוא חלק מהמשפחה. וכל מי שנמצא פה, אין לי ספק, הוא חלק וגאה בך עכשיו. וכל מי שנמצא פה גם מתרגש ושמח. אז אני רוצה שעכשיו נפתח את הלב שלנו, נפתח את הנשמה, וכולם ביחד, ללא יוצא מן הכלל, ילדים, מבוגרים, נשים, גברים, כולם ביחד נגיד שמע ישראל כזה חזק שהוואק, אוקיי, התלוננו לרב הכותל שעושים פה רעש בכותל, אוקיי? אני רוצה לשמוע את כולם. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. מורידים את היד מהעיניים, ובלחש ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ועכשיו ביחד עם החתן בר מצווה שלנו. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו דברים על אשר אנוכי מצווך לעמוד בבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם, בשבתך בביתך ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך וקשרתם נאות על ידיך, ולטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. והיה אם שמוע תשמעו את מצוותיי אשר אנוכי מצווה אתכם היום לאהבה את אדוני אלוהיכם ולעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם, ונתתי את ארצכם איתו יורה ומלכוש ואספת את גדיך ותרושך בצריך ונתתי עשב בשדך לבהמתך ואכלת ושבעת ושמרו לכם פן יפתה לכם וסרתם ועבדתם אלוהים אחרים ושרביתם להם וחרף אדוני ושמתם את דברי האלה על לבבכם ועל נפשכם וקשרתם אותם לאות על ידכם והיו לטופות בין עיניכם ולמעט אמרות על ידכם דבר בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך למען יאמרו עמכם ובינכם על הדבר שנשבע אדוני אבותיכם תיתם כי מהשמיים על הארץ. ויאמר אדוני אל משה לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם ועשו להם ציצית על כנפי בגדי נדורותם ונתנו על ציצית על כנף תלתחלת והיה לכם לציצית וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם ולא תדעו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם למען תשכרו ועשיתם את כל מצוותיי וייתן קדושים אלוהיכם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם אלוהים אני אדוני אלוהיכם אדוני אלוהיכם ותשמחו השמיים תשמחו השמיים ותגל הארץ תשמחו השמיים ישמחו השמיים ישמחו השמיים ותגל הארץ לא לראש עיר המים עיר המים ומלואו עיר המים למה אתה רגיל? אני כבר מסתדר בלי זה. חבר'ה בבקשה בלי, זה לא לראש לגוף. חברים יקרים, אנחנו סיימנו עכשיו להניח את התפילין, לקרוא שמע ישראל. אנחנו כל הגברים הולכים להביא את הספר תורה. אתם נשים יקרות, נשאר לכם סוכריות? יופי, מצוין, הנה, אמרתי לכם לשמור או לא שמרתם? הנה, אז אנחנו משפחה ממחזרת, אנחנו נמחזר לכם את הסוכריות. יבורך כל ישראל, מפיהם, יבורך כל ישראל. כל הגברים אליי. אין אדוני, ואין ברוך כבני המרם, ואין לא שומע. אדוני, ואין לא מדע כישראל. כולם! יבורך כל ישראל פעלי מפיאל, שים לב, פיאל יבורך כל ישראל יבורך אושר החתן וכמובן אבי החתן וכמובן הסבים של החתן וכל ישראל כולם! מפיאל
ישראל, מפיהם יבורך כל ישראל. אל תירא ישראל אל תירא, כי גואל אתה, ורבים משם מי לא ירא, מי לא ירא. אל תירא ישראל אל תירא, כי גואל אתה. אנחנו איתנו עכשיו ככה לפגוש אותם בכזה מקום. זה לא פשוט, אבל אם תשאלו את סרוסי, את מה משהו שלך פרטי? שרון סרוסי, אם תשאלו אותו טוב, אז תגידו לו, מה מצאת בחדר הזה? למה לא קבעת החדר הזה? אני אגיד לכם שמו, אני לא יודע מה להסביר לכם, אבל יש פה משהו מיוחד בחדר. נכון? זה היה למה? 150 ספרי תורה בחדר הזה. 150 ספרי תורה. בחדר הזה לא סתם 150 ספרי תורה. אתם יודעים מה קורה אם ספר תורה נופל לרצפה? מה קורה אם ספר תורה נופל לרצפה? מה צריך לעשות? לצום. לצום, נכון? מה קורה אם ספר תורה חס ושלום, חס וחלילה, נשרף, עכשיו אנחנו שמחים. אבל גם אני צריך לדעת, מה צריך לעשות? מה עושים אם ספר תורה נשרף? מה עושים? צמים? שמים ועוברים אותו. ויש פה גבורה משהו. אבל למה? בגלל שהחשיבות של ספר תורה זה החשיבות הגבוהה ביותר. ובחדר הזה יש למעלה מ-100 ספר תורה. וזה החדר שהכי סמוך לקודש הקודשים. 100 ספר תורה, בוא לפה. 100 ספר תורה הכי סמוך לקודש הקודשים. אני חושב שאין מקום ראוי ומיוחד שחתן הבר מצווה ייקח ממנו. אני חושב שזה החדר הכי קדוש בעולם. אתה עושה את החשבון שיהודי יכול להיכנס 150 ספר תורה צמוד הכותל לקודש הקודשים. יש חדר יותר קדוש מהחדר הזה? לא סתם הוא נמצא פה סוף. לא סתם. הוא מרגיש את הקדושה של המקום הזה. זה חדר מיוחד, ופה זה המקום הראוי ביותר לבוא ולפתוח את הארון קודש. המקום הראוי ביותר לבוא ולהוציא את הספר תורה שלך. אתה מסכים איתי? אז מי יפתח את הארון קודש? לאבא שלי. סבא חתן בכבוד. יפתחו לך שערי שמיים. שימו לב כמה ספרי תורה יש רק בארון קודש הזה. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 ספרי תורה. לא נראה. בארון קודש הזה. אבל לא שחתן הבר מצווה שלנו, בוא לפה איפה הוא. אתה תבחר את הספר תורה שאתה רוצה להוציא מתוך הארון שלך כל כך הרבה. מה הכי יפה? אין, הכי יפה תיקח, לא הכי פחות. שכולם פה אותו משקל. כל זה תרומות... הכל זה תרומות, יש פה רוב הספרי תורה שהיו פה עד לפני שנה, הספרי תורה שהגיעו מגוש קטיף. אז זה פתחו את החדר הזה במיוחד. כן, תראה לי, סבא תוציא. בוא לגודל לו כל סבא יוציא לך, והצלם, תסתכל על הצלם, הצלם רוצה אותך, זה פעולות חשובות לו מאוד. נעגלנו ביחד. בת אבא בכבוד 5 שישו ושמחו, שמחת תורה, עוז כבוד לתורה, שישו ושמחו, שמחת תורה, עוז כבוד לתורה, שישו ושמחו, שמחת תורה. זה נורמלי. להיות לא לשמו, ומעני לך, השורר שירה לכבוד התורה, השורר שירה לכבוד התורה, מפסיקה חזקה וברכה, איי, כולם! לא לראש. זה ממש הקטן, נהיה לך בזה. אנחנו מאמינים אין לנו על מי להישאר. כמה שטויות לזה. אבינו שבשמיים, יותר חזק עכשיו אנחנו מאמינים, אין לנו על מי להישאר, אלא אבינו שבשמיים, והעיקר לא לפחד לנו, והעיקר
בכל מקום, כל הזמן, יש לכולנו מגדול ועד קטן, ימים יפים וגם פחות, וביניהם תשובה לכל השאלות, וזה ידוע חיים במתנה, חוגגים היום בר מצווה כולם ביחד. מי שמאמין לא מפחד, את האמונה לאבד, ולנו יש את מלך העולם, והוא אוהב אותנו מכולם. שמחה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחת העמים. שמחה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחת העמים. שבחי ירושלים הספר תורה חשוב לנו, בואו נתקרב לספר תורה. אני רוצה לכבד את אבי החתן, להגביה את הספר תורה בכבוד, אבי החתן. מותר לזרוק את זה? לא, הספר תורה פתוח מזור. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל, על פי אדוני ביד משה, על פי אדוני ביד משה, תורת אמת נתן לנו, תורת אמת נתן לנו, תורת אמת נתן לנו, ברוך השם בחרנו, תורת אמת נתן לנו. לא ככה עושה. תורת אמת, ספר תורה נתן לנו, תורת אמת נתן לנו, ברוך השם בחרנו, וכבר בשר ברוך בסדר, וכן יהי רצון ולומר המלך. יעמוד ראשון כהן לקרוא בספר תורה בכבוד. נברך לאט, נברך כהן, נכון? יש מטפחת, יש הכל, לא בדיוק מטפחת, לא מתאים לנו. כן, מי קורא? קורא, בסדר גמור, יש לנו בעל קורא מקצוען. קח את זה, עם זה אתה בסדר? מה לעשות עם זה? זה כאילו האצבע שלך, בסדר? כי אין פה אצבעות בכותל. אתה רוצה את השני? קח. תופס את זה ומחזיק את זה, בסדר? את מה? דבר אליו? וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו ארצה שעיר שדה אדום, ויצב אותם לאמור כה תאמרון לאדוני לעשיו, כה אמר עבדך יעקב עם לבן גרתי ואיכר הדעת, ויהי לי שור וחמור צאן ועבד ושפחה, וישלך להגיד לאדוני למצוא חן בעיניך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך עולם אשר בחר בנו מכל העמים, נתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. מי שביחד בתנו יעקב משה ואהרון, השם מברך את השם הטוב יצחק בן שרה. מי שכר זה שעלה וקרא בספר תורה? מי אמרו של נכדו? שכר זה שקנה לו את התפילין. שכר זה שהגיע לפה מיוחד. שכר זה הקדוש ברוך הוא ישמרה והצילו מכל צרה וצוקה, מכל נגע מחלה, וישלח ברמה שלך לכל מעשה אדם וכן יהי רצון ונאמר אמן. אני רוצה לברך את נתנאל הבת הסבתא. ברך אותה. דבר ראשון, אושר, בריאות שלמה. הקדוש ברוך הוא ייתן לה רק בשורות טובות, עוד הלחמות, כל הברכות כולן. וכן יהי רצון ונאמר אמן. נגילה הללויה, נגילה בזמן, זה הכי טעים, אני שומר. כל לוי לקרוא בספר, יעקב בן מלכה לקרוא בספר תורה בכבוד. הזזתם את זה קצת. אלשלת אלי קבץ, אלשלת אלי נדחה ידידיי כבוד. ברכות. ברך אדוני. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני
אלוהינו וחלום אשר בחר בנו כל המים ונתן לנו את אותו ברוך אתה אדוני. לא כדאי להזיז את זה קצת באמצע. וישובו המלאכים אל יעקב לאמור, באנו אל אחיך אל עשיו, וגם הולך לקראתך, 400 איש עמו. וירא יעקב מאוד ויצר לו, ויחץ את העם אשר איתו, ואת הצאן ואת הבקר והגמלים לשני מחנות. ויאמר אם יבוא עשיו אל המחנה האחת והיכהו, והיה המחנה הנשאר לפלטה. ברוך אתה אדוני אלוהינו וחלום אשר נתן תורתו תורת אמת וחיי, עולם אתה בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. חזק וברוך שם ישבח רבותינו אברהם אדוני הגוי שלום אדוני שלום ויחד השם אשר ועבדו בן מלכה בשכר בסלע וגרם אשר אותם ובסבירות אחיינו ראש שלום ראש ברואצי וכל תורה ותוקה מכל נגע מחלה ויזהר בחבת זרע בכל אשר ידיו וכן יצון ונאמר אמן. יפנים יעמוד חתן הבר מצווה יקר. בואו תעשו לו יעמוד. בוא. אני אמר יעמוד, ואתם כולכם אומרים 5 פעמים אחרי יעמוד. יעמוד, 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 אושר בן שרית מפטיר חזק. בכבוד. מה לקרוא? אושר אברהם בן שרית שלישי. בכבוד ישמח חתני אמונה ישא ברכה את אדוני. ישמח חתני אמונה ישא ברכה את אדוני. האיש הדיים עליהם תחת ליבו מגן וצינה להיות מהי ויעצבה. Where from? כולם בחר. אופן גם כן סטאר. מזל טוב. מזל טוב. לא טוב מזל. מזל טוב. מזל טוב. אושר. מזל טוב. אושר. מזל טוב. אושר. מזל טוב. אושר. יש תורה בטוח, רבותיי. יאללה, קדימה. השם מה? השם עמכם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. בכל רב עם זה חזק, לא שומעים אותך, כולם צריכים לשמוע אותך. ויאמר יעקב אלוהי אבי אברהם ואלוהי אבי יצחק, אדוני האומר אלי שוב לארצך ולמולדתך וטיבה עמך. קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדיך, כי במקלי עברתי את הירדן הזה, ועתה הייתי לשני מחנות. הצילני נא מיד אחי מיד עשיו, כי הרי אנוכי אותו, פן יבוא ויקני אם על בנים. ואתה אמרת היטב איתי עמך, ושמתי את זרעך ככל הים, אשר לא יספר מרוב. אמן תורתנו, ברוך אתה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו את תורתו, תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה.
חצי קדיש. אמן. יכולנו בימיכון, חדכון בית ישראל, ועגלה זנקרים, אמן. אמן. ישמר רבה וברח לעלות חסר סבח, התאהב, תשומה, מתנשא, תדב, תעלה, תגל, שמח, תפיקה, ברחוב. אמן. אללה, מתקול, בחטא, שתה, כבודה, נחמתה, דמיין, בעלמה, ומוח אמן. חברים יקרים, אני רוצה להקריא לכם בחור מדהים. אני לא סתם אומר לכם בחור מדהים, הוא חבר שלי, ברוך הוא חבר שלי מאוד מאוד טוב, והוא ניחן בקול מדהים, ויש לו שיר מיוחד, ישמח חתני לחתן הבר מצווה בלחן מיוחד. שימו לב, הסכיתו שמוע, אתם הולכים ליהנות במשהו מיוחד, בבקשה. ישמח חתני בקל אמונה, יישא ברכה מת השם, שדי ימלא תאוות ליבו, מגן וצינה יהיה סביבו, ויער אותו וישר נתיבו, לגמור ולשמור דרכי השם. לראשו יצווה ברכות עצומות, ויישא בכל עת כנהר שלומות, בו יבוא ברינה נושא אלומות, יזכה ויראה ישועות השם. Now I see your voice in the sky. Now I can't believe it, I can't believe it. La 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 la. ישמח חתני בקל אמונה, יישא ברכה מת השם. חברים יקרים, מגיע לו, הוא איש יקר, תן לו מחיר, תן לו לתת יד, איזה חזק. חייב תמונה איתו. עכשיו זה הרגע שבו אני רוצה שאבי החתן יעשה ברכת ברוך שפטרני. אין ברכת, אל תתלהב, אוקיי? אין ברכת ברוך שפטרני פוטרתך, אוקיי? בדמי כיס, אוקיי? אלא מהיום הדמי כיס יעלו מעלה, בסדר? אוקיי, 10% אני רוצה מזה, אוקיי? ועכשיו אבא, ברוך שפטרני, אתה מעביר אותה אחריות על מעשיו, אתה מוכן לקחת אחריות? לא. אתה לא מוכן לקחת אחריות? כן. זה אף פעם לא קרה לי. אתה מוכן לקחת אחריות? כן. אבא, שים את ידיך על ראש בנך ותגיד לכל רב, ברוך! ברוך! שפטרני, מעונשו של זה. יברך אדוני ושמעך, יאר אדוני פניו אליך, יחונקה, ישא אדוני פניו אליך, השם לך שלום, ושם ושמונה בני ישראל, ואני אברכם. אברכם חזק וברוך! מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את חתננו היקר, כל שתבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, לו יהי, כל שתבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, אבל כל שתבקש אושר יהי. נפתח לקדוש ברוך הוא שערי אורה, שערי ברכה, שערי הצלחה, שערי חיים טובים, הצלחה בלימודים, הצלחה עם החברים, הצלחה עם האחים, עם האחיות, סבים, סבתות, דודים, דודות, בן דודים, בן דודות, כל המשפחה, כל מקום שתלך אליה תצליח ותרוויח ותשב על שטיח ותאכל אבטיח ותביא את המשיח. משיח, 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 תיררום, אוי אוי אוי, משיח, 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 מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב, הוא יברך את כל הקהל הקדוש הזה, הם ובני מנשה וכל אשר לכם, מלכה דעלמא יברך אתכם וידע אתכם וישלח ברכה והצלחה בכל מעשי אתכם, ותזכו לכל ותשתתפו לכם ותזכו לכל הברכות כולם. איך? מה ניתן להם? מה? איפה הם? לכבד אותם במגש מהאותיות. You want cookies? Cookies? Yes? It's very, it's good. It's good. Yes, it's very. Okay. It's best. It's the best. And. חבר'ה, תן לדבר גז גביים לחבר'ה.
אושר מול אושר, דבר תורה לפרשת וישלח. בר מצוות השז. פרשת השבוע שלנו עוסקת ברובה במפגש הפיוס בין יעקב אבינו לבין עשיו, לאחר שיעקב נאלץ לגלות מארץ ישראל לשנים רבות מחמת כעסו של אחיו. לאחר הפגישה הדרמטית, החיבוקים והבכי המשותף, יעקב מבקש לתת לעשיו מנחה בדמות כמות גדולה של עזים, גמלים, פרות ואתונות. עשיו בהתחלה מסרב ואומר ליעקב, יש לי רב. יעקב לא מוותר ואומר, קח נא את ברכתי אשר הובאת לך, כי חנני הקדוש ברוך הוא וכי לי יש קול. נשאלת השאלה למי באמת יש את הקול, ולמה עשיו אומר יש לי רב. ובכן, מסתבר שיעקב בא ללמד אותנו כלל גדול ומשמעותי מאוד בחיים. יש לשמוח באמת ובתמים עם מה שיש לנו, ולא להרגיש עצבות ותחושת מחסור גם אם בפועל אין לנו. המילה רב מתייחסת לכמות. את כל מה שהיינו חפצים בו ועשיו. המוכר לנו מהפרשה הקודמת, ועשיו המוכר לנו מהפרשה הקודמת כאיש חומרני וגס, מייצג את התפיסה שלצערנו רבים מאוד מאיתנו לוקים בה, של המרדף אחר החומר מתוך דמיונות ששם האושר שלנו חבוי. יעקב לעומת זאת אומר לו שגם אחרי שהוא ייקח ממנו את כל הגמלים, העזים והאתונות, עדיין נשאר לו קול. ועדיין הוא ירגיש שיש לו קול, משום שגם כשהוא מחסיר מרכושו, זה לא פוגע בתחושה שלו שיש לו את כל מה שהוא צריך. שאם יש משהו שהוא כיפי, זה לבלות יחד עם משפחה שכזאת, באמת. זה את יוסי ואת שרית, אני מכיר בערך איזה 7 שנים, 6 שנים, בערך, מהגן, מהזמן שאני רקדתי עם בנצי, ושרית רקדה עם אושר, ואחר כך עם נעוריי. באמת, ואחר כך אתה מכיר גם את ההורים, הצד הזה והצד הזה, באמת, ומה שנשאר באמת לאחל להם, שיהיה להם באמת נחת רוח מהילדים. אבל אי אפשר באמת לא להמשיך קצת מפרשת השבוע שביום שבת אתה הולך לקרוא אותו. וישלח. יעקב הוא שלוח. שלח אותו אבא שלו יצחק. אמא שלו עשתה קצת הצגה כמו כל אישה יהודיה טובה, אני רוצה למות, אם הוא יתחתן פה עם זה, בוא נשלח אותו. היא את האמת ידעה, אבל היא הולכת לאבא, והיא מספרת לו סיפור, כמו פעמיים סיפרה לו סיפור, גם פעם הכניסה לו איזה סיפור. ויצחק הפעם מברך אותו לפני שהוא יוצא בברכה האמיתית. עד עכשיו שהוא לקח את הברכה מעשיו, לא יצא מזה שום דבר בסופו של דבר, ואם יצא לא משהו מיוחד.
אבל מה המיוחד שמה? אמר לו, את הברכה של אברהם אתה תקבל אותו. יוצא הבחור יעקב, אנחנו בשפה שלנו בעברית אומרים, עם הזנב בין הרגליים, בלי כלום, בלי גרוש על הכיס. אם ככה הוא יוצא. אכל אותה 20 שנה, ביתה בודד, מה לא עשו לו, מה לא הראו לו, את כל הקשיים שבעולם, וזה בתשלום. הוא שילם את כל מה שעשה בעבר. הוא היה שליח של האבא, כי הוא היה צריך להתחתן. עכשיו, וישלח יעקב, השלוח שולח. השלוח שולח מלאכים. השלוח שולח כבשים. השלוח שולח ברכות. השלוח שולח סליחה. וזה בעצם נוגע לנו, לכל אחד מאיתנו. מה אנחנו שולחים? מה יש לנו בתוך הלב שלנו בשביל לשלוח? קל מאוד לקבל. הוא לא אוהב אותי, הוא לא עושה לי, הוא לא נותן לי. מה אני עושה? איפה אני מוציא ממני? מה אני מעביר לאחד שהוא לא בדיוק אוהב אותי? איך אני שולח ברכות. אתם מכירים את המושג הזה? שא ברכה, שלח ברכה, שולח ברכה. זה בדיוק העניין, וכשאנחנו עושים את זה על אמת, קודם כל אנחנו מרוויחים. הברכה היא שלנו. ועכשיו איזה סיפור קטן שאולי רובכם מכירים אותו, אבל תמיד טוב לחזור עליו. אפילו שמכירים אותו, אפילו שמספרים אותו מיליון פעם, וזה מתאים לו. לאושר. היו פעם 2 ילדים. בכפר קטן, ושם התחלף איזה רב, הגיע איזה רב, אבל הרב הזה היה יודע לעשות, היה יודע לגלות כל מיני נסתרות, והיה אומר, ואמרו 2 הילדים האלה, אנחנו רוצים לבדוק את הרב הזה. תפסו איזה פרפר. אתה מקשיב לי? אתה מקשיב או אתה שומע? מקשיב. תפסו איזה פרפר, מחזיקים אותו ביד. אמרו, אם אנחנו נשאל אותו מה יש לנו ביד, ואם הוא יגיד לנו פרפר, אנחנו נשאל אותו אם הוא חי או מת. אם הוא יגיד הוא חי, אנחנו נהרוג אותו. אם הוא יגיד שהוא מת, נפתח והוא יתופף לו. הולכים אצל הרב, והוא מסתכל על הילדים, בתוך העיניים, ישר. והוא אחרי איזה זמן קצר, שהוא כמעט מאפנט אותם, הוא אומר, יש לכם פרפר. ואז הם שואלים אותו, הוא חי או מת? ואז הוא עונה להם, אם הוא חי או מת, זה בידיים שלו. ירצה, יצליח. לא ירצה, לא יצליח. ואנחנו צריכים להתפלל כולנו יחד, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו את הרצון להצליח. וכל היתר בידי שמיים. לבריאות. לאושר היקר שלנו, המון מזל טוב לרגל הבר מצווה. רצינו לומר כמה גדולה הערכה ואהבה. ילד אהוב שלנו, צנוע ונעים הליכות, חכם, אוהב ובעל מידות טובות. מהרגע שנולדת הכנסת אושר לחיינו, אוהבים אותך עד עמקי נשמתנו. ילד יקר שלנו, אותך נאהב לעד, תמיד תזכור שאנחנו לנצח יד ביד. שתמשיך ללכת בדרך התורה והמצוות, ושהאל ירעיף עליך שפע של ברכות. לכם אורחנו היקרים, תודה שכיבדתם אותנו במעמד זה, מי ייתן ובעזרת השם נזכה כולנו להיפגש רק בשמחות.
מזל טוב לאושר היקר, בריאות, אושר והצלחה בלימודים. לאושר מזל טוב, שתצליח בכל אשר תלך, ויאיר את דרכך אלוהים, ושתגרום נחת להורים שלך ולאחים שלך, ושיהיה לך רק כיף ואושר בחיים, ובהצלחה בלימודים, עם חברים, עם כולם. אושר המתוק, מזל טוב. אני אברך כמו שהילדים בגן מברכים, שתלך בדרך הפרחים ולא בדרך הקוצים. זה מצחיק, אבל זה נכון. ושיהיה לך המון אושר כשמך, המון בריאות. אוהבת אותך, דודה שלי. סבא וסבתא מברכים את אושר בכל הברכות, שתגדל ושתיתן נחת להורים שלך ולסבא וסבתא, ושתצליח בכל מה שאתה עושה. אוהבים אותך כולם, וכל הברכות. כן, אני רוצה לברך את שרית ויוסי ליום הנישואים שלהם, שיהיה להם בהצלחה ושיהיה להם הרבה שנים, עוד שנים טובות, ושידעו לחיות ולהעריך ולכבד אחד את השני, ובעזרת השם שנשמע רק בשורות טובות ורק בשמחות. אושר יקירי, שיהיה המון מזל טוב. ב4.5 שנים שאני מכיר אותך, אתה גדלת לגבר טוב מדהים. אתה איש אכפת, ושיהיה לך רק ברכות והצלחות בכל מה שתרצה ותעשה, והמון המון מזל טוב. אני מאחל לנכד הבכור שלי אושר אברהם, שבעזרת השם יעלה מעלה במעלות התורה ושיצליח בלימודים, ובעזרת השם אני מאחל לו שילך בעקבות האבא והאמא שנתנו לו חינוך טוב, ויהיה סגן מנכ"ל אינטל. אמן. אני מברכת את אושר, כמו השם שלו, ככה שיהיה לו תמיד אושר בחיים, בריאות, נחת, שיצליח בלימודים, שיהיה לו הרבה חברים, ושימשיך להיות כמו שהוא, ילד טוב, ילד צנוע, גדול בתורה, ואנחנו לצידו ונעזור לו בכל מה שצריך. אמן. אושר שיהיה בריא עד 120, יצליח בחיים, יצליח בלימודים, עם החברים, עם ההורים, לתת כבוד להורים, אלוהים ישמור אותו, הרבה סבתא אוהבת אותו, כולנו אוהבים אותו. זהו, זה מה שאושר יזכה למצוות, ואני מכיר אותו מה שהיה כזה קטן, וכפרה עליו, אמין יצליח. אח שלי אושר הוא יותר גדול ממני, ואני מאחל לו שיחיה עד 120 ואין לו חיים טובים. אושריקו היקר, המון מזל טוב לרגל הבר מצווה שלך. אני ושיר מאוד אוהבים אותך, מאחלים לך הצלחה בהמשך הדרך. תמשיך להיות אהוב, יקר, חרוץ. אנחנו באמת מאחלים לך את כל הטוב בעולם, ורק תצליח. אוהבים אותך ותמיד מאחוריך ואיתך, יקיר ושיר. קודם כל שתזכה למצוות, בוא נתחיל בזה. ואני זוכר עוד שהיית קטן שהייתי איתך ברחם. ומזל טוב. מזל טוב אושר, אפילו שאתה מרביץ לי לפעמים אתה עדיין אח שלי. מזל טוב לאושר, אני אוהבת אותך. In a lullaby